מי אתה? מי אתה בכלל? יש תחושה ויש טהרה, ואי אפשר לתת לא להיות שליח ציבור. אל תענו אמן על הקדיש. תתגדל ויתקדש, ישמר הבא. לא נממן, לא נממן. ואל מה דבר אחי רוטף, ימליך מלכותף, יצמח בו כנה ויקרב משיחה. וחי יכון ומכון וחד חובד ישראל, בעגלה וזמן קרב, אמו אמן. עושה שלום, אמו אמר, יעשה שלום, עלינו בא כל ישראל, אמו אמן. זה לא יאומן, יש לך חוצפה, פשוט לא יאומן. למה לעבור לחדר אחר? למה אסור להתפלל איתי? למה? אתה יש לי מבטל. פסק של הרב שמואל אליהו שאומר שאסור לעשות את מה שאתה אומר. אתה הרב שמואל אליהו, פסק כתוב, אומר שמה שאתה אומר, אסור. אני אראה לך. להראות לך? בינתיים אתה תלך מכאן. תלך, אתה חצוף. אתה חצוף. אני פה אמרת. מי אתה שצלק אותי? ואני אומר לך שאסור להתפלל איתו. אתה לא קובע.